וככה ממש בפעם הראשונה, וכעבור כמה שנים הוא היה מורה לציור שלי כאמור. וזה לא הצליח. ממש לא הצליח. אבל זה לא הזיק. לפחות בתור עיראקי, שלא היה לו שום חינוך לאומנות מהסוג הזה, אומנות מודרנית של ציור, חיסול, לפחות דבר אחד זה כן נתן לי, זה את ה... להגיד ה... השראה, הערכה, האהבה. כן, זה באמת נתן לי, ואני עד היום אני מודה שאני מעריך אותו, אוהב אותו. גם איתו הגדולה, ניצה, הייתה איתי בקבוצה, אבל גידלנו ביחד. ואיתו, לא שומעים? טיפה בקול רם. כמו שאתה יודע,